הגענו לפלמח. הסדרה מתחילה בזה שאלינו ואמיל עולים לארץ ישראל. רואים מין חבורה כזאת של נערים שאנחנו לא באמת מבינים מה היה. מתברר שזה בעצם חוות הכשרה כזאת לנוער לפלמח. אנחנו כל החבורה נמצאים בהכשרה של הפלמח. אנחנו בני הנוער אחראים להקים את המדינה. כאילו זה הייעוד שלנו, זה המטרה שלנו בחיים. אנחנו גם עושים פעולות שבאמת קרו באותה תקופה, וגם עוד כל מיני פעולות מלטרות כמו להציל מפילים. כך אנחנו בעצם מגלים את אמיל ואלינו. מה את יודעת על הפלמח? פלמח? הפלמח זה בעצם חבורת ילדים בני 15 שעזבו את התיכון, את הבית ספר והלכו להילחם עם מקלות ומכנסי שלייקס. שהם עשו הרבה מאוד צחוקים וכיף. חבר'ה עם הרבה מאוד אמונה ומוטיבציה ועושים דברים מטורפים בשביל מה שהם מאמינים בו. הולכים עם זה פשוט עד הסוף. בנוסף גם לכל הדברים שאנחנו עוברים וגם לכל הפעולות והצחוקים והחוויות, יש גם סיפורי אהבה. וגם אנחנו מתאהבים ורבים ומקנאים. וואו, אם אני מנמדת את עצמי היום שם, בעיניי זה מטורף. זה ממש לקחת את עצמנו ולהחזיר את עצמנו בזמן לתקופות שהכל היה נראה אחרת וגם הכל באמת קרה. האמת שאם היום היה גיוס לפלמח, אני קודם כל הייתי רץ בכל הכוח למרות ששירתתי בלהקה צבאית. אז אני לא יודע איך זה יושב, אבל בטוח הייתי שר להם שם. אני חושב שילדים ממש ממש התחברו לזה, כי קודם כל יש קאסט מטורף של שחקנים באמת. כאילו כל אחד פה שחקן מדהים בעיניי. זה משהו אחר מכל הסדרות נוער שיש היום. אני נורא נהנית לקרוא את הפרקים ולצלם אותה, ואני מקווה שתהנו גם אתם. פלמח, עכשיו רק ב-YES VOD Kids, בספריית טין ניק.